יש פה חוק הילדת, יודעים מה זה חוק הילדת? חוק הילדת זה לא חוק, כאילו לא חוק הילדת. חוק הילדת זה כאילו עכשיו, זה יום הולדת שהיא חוקית ויכולה לשתות אלכוהול, זה הקטע היום של הנוער, יש לזה הגדרה חוק הילדת. אז ידעת חוק הילדת, בוא רגע, נעשה לכם חגיגה. בואי ילדה חמודה ומושלת שכמוך, בואי. בואי. היא מפחד שנעשה לה פדיחות. ביישוב אני ידוע כאחד שעושה פדיחות לכולם. כן, לא. במיוחד לבנות שלי גם הם פה. רוני, קודם כל מזל טוב בשם להקת 9.5. ואם אני כבר שעה מציג את אורן, את יובל, את זה אף אחד לא מציג אותי, אני מציג את עצמי כל הזמן. אני אלירן, אהלן? אלירן האחד והיחיד, חבר'ה, כפיים. אני חייב לרמוז לו, אחרת זה לא זוכר. רגע, בקשה קטנה, טוב? אורן, בואי אליי רגע. ביי אורן. אני רוצה קודם כל לפני שאנחנו חוגגים לה הרבה יותר. רוני ילדה מאוד מאוד מוכשרת. קודם כל היא הוזמנה לקורס טייס דרך אגב. כמה קטנה, נמוכת קומה, מלאת עורמה. איפה כפיים, מה זה? היא לא רק במקום הזה פה של השטחים של אנשים מסלחים. גם אצלנו. מאיפה אתה מביא את החרוזים האלה רק, אני לא יודע, קניתי בזה, בסופר. אז רוני היא מוזיקאית מכוננת, נורא כיף איתה, היא מנגנת כמעט בכל כלי, חוץ מאיך זה נקרא, החליל הזה של הסקוטים, חמד חלילים, כן. גם את זה תדע? אז ברשותך, אם לא אכפת לך לעזור עם השיר הזה, בסדר, זה שיר שאני מאוד אוהב, מורן מאוד אוהבת לשיר אותו. קצת כפיים, קצת נרות, זה חשוב. כמוך, הפרעת קשב.